שלום לכולם ותודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. אז אחרי ששאלתם אותי המון לגבי האקדמיה לביוטריות, לא חשפתי יותר מדי מידע, בגלל שאני ממש מתרגשת להיות חלק מהפרויקט הזה, החלטתי לעשות לכם סרטון שבעצם יענה על חלק מהשאלות שלכם. עשה לכם סרטון טאג What's in my bag, אבל בגרסת האקדמיה לביוטריות. אז מה זה בעצם האקדמיה לביוטריות? זה בעצם פרויקט ממש מגניב של הסופר פארם, שלוקחים בנות שהן יוטיובריות או שהן נורא רוצות להיות יוטיובריות בנושאי ביוטי, ובעצם מלמדים אותן כל מה שצריך לדעת, אם זה צילום, אם זה עריכה, אם זה איפור, סטיילינג, הכל. ואני נמצאת שם כאחת הסטודנטיות באקדמיה. אנחנו כבר נמצאות באמצע הקורס, ובעצם הסרטון הזה הוא חלק מהשיעורי בית שקיבלתי, וזה לעשות לכם סקירה של איזשהו מוצר. אז החלטתי למה לא כבר לעשות לכם סרטון שבו אני אספר לכם קצת יותר על האקדמיה. אני אראה לכם דברים שמסקרנים אתכם, ותוך כדי אני אעשה גם שיעורי בית. כמו שאמרתי, הסרטון הזה בעצם עולה כחלק מהקורס של האקדמיה. זה בעצם הסרטון סקירה הראשון שלי במסגרת הקורס, אז אני ממש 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 מתרגשת, מקווה שילך לי טוב, ובואו נתחיל. אז כחלק מהקורס, ביום הראשון קיבלנו בעצם תיק מהמם של האקדמיה, הוא נראה ככה, והיו בו כל מיני מוצרים שאנחנו נצטרך במהלך הקורס. חלק מהדברים שנצטרך זה כמובן כל מיני מוצרים של איפור וטיפוח. אז מי שלא יודעת, לסופר פארם יש מותג משל עצמה, מותג הבית בשם לייף, ויש להם מגוון מוצרים במלא מחלקות. אחת מהם זה המחלקה שאנחנו הכי אוהבות, איפור וטיפוח. אז הם נתנו לנו כמה מוצרים מהליין הזה להתנסות. אז דבר ראשון שקיבלנו זה מקדם הגנה, תחליף פנים נגד השמש, 50 SPF. זה בעצם מגיע בבקבוקון קטן, זה נראה ככה, הוא עמיד במים, הוא היפואלרגני, אין בו פרבנים, והוא ממש מתאים לשימוש לפני איפור. כל המחירים אני אוסיף כשאני ארוך את הסרטון, כי אין לי את זה עכשיו כאן מולי, אבל אני אציין ממש פה את המחיר של כל מוצר שתוכלו לראות. המוצר השני זה בעצם ערכה קטנה מוקטנת מגניבה לטיסות, לנסיעות. זה מגיע בנרתיק מגניב שחור נוצץ מנוחש. יש כאן שלוש מברשות מוקטנות שמתאימות לשימוש on the go, כמו שאומרים. מברשת אחת לפנים, שתיים לעיניים או לשפתיים או לגבות. יש כאן גם את המכשיר הסופר מציל חיים הזה, שזה בעצם שפריצר קטן לבוסם, למי שלא רוצה לקחת בוסם שלם, או רוצה לקחת אותו לטיסה ואי אפשר להביא בסמים, לעלות לחלק מהטיסות בסמים שלמים. בעצם כאן למטה יש את המקום ממנו ממלאים מהבקבוק הגדול, ואז יש לך את הבוסם האהוב עלייך גם בקטן. פצירה קטנה ומעוגלת שאפשר לעלות על טיסה, זה לא נחשב לפצירה מסוכנת. ממש נראה שהם חשבו על הכל. מוצר הבא מבית לייף זה גימיק מטורף, ממש מגניב, אני אישית ממש התלהבתי. זה בעצם פינצטה עם תאורה בפנים, עם מנורה קטנה, ועברודה, שזה בכלל כיף. יש כאן מנורה קטנטנה שבעצם איתה אפשר להגיע לכל השערות הקטנטנות, גם אם אין לנו תאורה מספיק טובה. ויש כאן גם מין דבר קטן כזה שאפשר לסחוב את זה בתיק. ומוצר האיפור שקיבלנו הוא בעצם השפתון הזה. זה נקרא Moist Lip Color Stick בגוון 44 Love Flush. זה מה שיש היום עליי, זה גוון טבעי ורדרד, מחמיא, מהמם ומלא מלא מלא בלחות. המחירים של כל המוצרים של לייף הם תמיד מאוד מאוד נוחים, וזה תמיד כיף למצוא מוצרים איכותיים במחירים כאלה. המותג הבא שקיבלנו ממנו מוצרים התנסות זה אסנס, שאני כל כך אוהבת, הוא גם נמכר בלעדית בסופר פארם. יש לנו שני לאקים, אחד מהסדרה הרגילה בגוון ירוק ליים, ואחד מהסדרה המיוחדת בגוון גליץ אנד גלם 03. יש לי כבר אחד כזה בבית והוא מהמם. קיבלנו את הפלטה הזאת עם 8 גוונים שימרים, היא נקראת All About Bronze Eyeshadow. עוד לא ניסיתי אותה, אני צריכה לנסות ואני אחזור לכם עם דיווחים. טיפון הגבות הזה שאני אוהבת וכבר ראיתם אותי משתמשת במלא סרטונים, אפילו קלעו בצבע, וזה הגוון שלי Soft Blonde 05. מסקרה חדשה I Love Extreme Volume Mascara, גם כן שחורה, היא גם היום על הריסים שלי, היא נראית מעולה. תגידו לי מה אתן חושבות בתגובות, מה אתן חושבות על איך שזה נראה עליי. המוצר הבא מאסן זה שפתון מט, ולווט מט מספר 18. הוא נראה ככה. בגוון דמדם, כהה, דובדבני, בורדואי. ואחרון חביב, ובאמת ממש חביב, זה הסומק הזה, מט טאץ' בלאש, והוא בגוון 10, פיץ' מי אפ. גם הוא היום עליי, מאוד פיגמנטי, הוא רך, והוא נותן מין גוון כזה טבעי וסמוק.
והמותג הבא שקיבלנו מוצרים שלו זו פרופה האיטלקית. קיבלנו את הקליט הזה שהוא של מסקרה ועיפרון שחור, שבעצם ביחד אפשר ליצור איתם מראה מאושן וסופר טרנדי. המסקרה נקראת Divas Lashes, ופעם היה לי אותה, אני זוכרת שהיא הייתה טובה, אבל אני אאלץ לנסות את זה שוב ולחזור לכם תשובות. ועיפרון שחור מספר 09 שמעולם לא ניסיתי. והמוצר הבא שהכי אהבתי מכל מה שקיבלנו ועליו אני עושה את הסקירה היום, נקרא Luminous Baked All Over. זה בעצם סומק או פודרה מהירה, אני משתמשת בזה בתור שימר או עם כל הגוונים ביחד או רק עם הגוון הבהיר. זה נראה כך. הפודרה בעצם מורכבת מארבעה גוונים שונים, שני גוונים שימרים ושניים טבעיים יחסית, עדיין מהירים. אפשר להשתמש בכל אחד מהגוונים לחוד או בכולם ביחד. עם הגוון התחתון אני מאוד אוהבת להשתמש בשביל שימר, הוא נותן הערה מהממת. כמו שאתם יכולות לראות את זה עכשיו עליי, התאפרתי בזה היום. מערבבים את כל ארבעת הצבעים, באמת אפשר ליצור מין סומק עדין כזה, אבל מאוד מאוד מואר, ככה שמי שאוהב את הסומק של המט, זה לא יעבוד עבורה. למי שמחפשת יותר גלו או בשביל לצאת בערב, זה מעולה. והפורמולה שלו היא ממש לקה וקטיפתית ונוחה לעבודה, היא לא נושרת, היא כן מתקבעת ונשארת עמידה אורך כמה שעות טובות, כמובן אם מקפידים על מייקאפ מתחת וקצת פודרה מעל. אני חושבת שהגוונים האלה יתאימו לגווני אור יותר בינוניים, לא בהיר מדי, כי אז זה יהיה קצת כהה בתור שימר. בתור סומק אני מניחה שזה יכול לעבוד. לכהות אור אני גם חושבת שזה יהיה מהמם, הגוון הזהוב ממש יקפיץ את כל הלוק. כך שאם יש לך גוון לא יותר מדי בהיר ומעלה, לכי על המוצר הזה, הוא מתאים לך. האריזה עצמה מאוד נוחה, אבל לא כל כך יפה, לא הכי אהבתי איך שהיא נראית, היא נראית לי קצת מיושנת. אני משתמשת עם המוצר הזה, או האמת בכל שימר שהוא עם מברשת כלשהי שטוחה. זו ספציפית של Real Techniques, והיא נקראת Pointed Foundation Brush, אבל באמת שכל מברשת שטוחה אחרת תעבוד. יש כאן 9 גרם, ובדרך כלל במבצעים היא עולה בסביבות ה-70-80 שקלים, שאני חושבת שזה אחלה מחיר בשביל המוצר הזה. הוא מזכיר לי מוצר של חברות הרבה יותר יקרות ומקצועיות, כמו מק, כמו איל מקיאז', והאיכות של המוצר עצמו לא נופלת מהמותגים היוקרתיים יותר. אפשר להשיג את הפודרה הזאת בסופר פארם בדוכן של פופה. ואם אתן הולכות לקנות את המוצר ומנסות אותו, או שכבר יש לכן ואתן אוהבות אותו או לא אוהבות אותו, אני ממש אשמח אם תכתבו לי כאן למטה בתגובות. עוד תמונות וסוואצ'ים תוכלו למצוא באתר שלי www.yuvalsason.com, יש קישור תמיד למטה בתיבת המידע. אם אהבתם את הסרטון אני ממש אשמח אם תעשו לו לייק, וכמובן אם אתן עוד לא רשומות לערוץ, למה אתן עוד לא רשומות לערוץ? תירשמו בכפתור האדום סאבסקרייב, ואם אתן רוצות לראות עוד ממני אז תתחברו אליי ברשתות החברתיות, עכשיו הכל מופיע על המסך ותמיד בתיבת המידע. מקווה שנהנתם מהסרטון ולמדתם קצת יותר על הפרויקט הזה שאני משתתפת בו, האקדמיה לביוטריות. עוד סרטונים ומידע תוכלו למצוא בערוץ היוטיוב של הסופר פארם, תוכלו לראות שם בעצם הצצה למה שקורה בשיעורים. אני אשאיר קישור גם לזה כאן למטה. וכן, אני תמיד עושה סנאפים תוך כדי השיעורים, אז אני מקווה שאתן עוקבות אחרי הסנאפצ'אט. אוהבת המון ונתראה בסרטון הבא. ביי!